מה קרה הרי שמאמה הרוסה מושלם? אמא שלי התפיסה לי ביסה שסתובים אותה ואז היא מתעוררת לחיים. אוקיי, אני רוצה לקחת פינק. לא חייבים להשתמש בזוהרים, אבל אני בחרתי ככה כי זה מהמם. טיפ טיפה קשה שלא יראו לבן, אבל אפשר שלא יראו ואפשר שיראו. אבל צריך מדפסת. אם אמא שלך עובדת בעבודה או משהו ויש לה מדפסת, אז או שיש לכם בבית מדפסת. שכחתי. תירשמו להרוס ותפעילו את כפתור הפעמון. אני בחרתי בעפרונות זוהרים, אפשר גם עם טושים. יש לי, ואפשר גם עם פנדה, עם טושים זוהרים. זה נראה כמו בעיסת אשמר, אבל זה לא, כי זה ממדפסת. יואו, אומייגאד, זה עם נסנס. אוקיי, אני גמרתי את הסיור. עכשיו נעבור לאפליקציית קוויבר. אוקיי, אנחנו מסלמים את הבעיסה, ותכף תראו אותה כמה זה חיים. אל תשכחו לעשות לייק או בוז.